כל גדולים הרבנים חתמו לא לעלות להר הבית, איסור גמור להיכנס להר הבית. רוב דרובה, פוסקי דורנו, גדולי ישראל, אוסרים את הדבר הזה, ואין לאף אחד ללכת לעלות להר הבית. יש לנו חיוב מכוער. קרה דבר שאי אפשר לעבור עליו בסדר היום. אנו בריוני כפשוטו, שחיללו את המקדש בפרסיה, אנשים שכביכול מתעטפים באילצה לשירת שמיים, שכל כולו חילול המקדוש, חילול שם שמיים, שאיכו גמוסוי, הולכים וגורמים לכך, לגרות את היצרים ולגרום לכך שיתנכלו ויזיקו ליהודים אחרים. חייבים למחות בהם מכון עם רצס, להתרחק מהם ולדעת שזה פסול וזה תרם. אני קורא פה לאומות העולם, אלה ששומעים ורואים אותנו, אל תראו את אותם שרי ממשלה כמי שמייצגים את עם ישראל. הם לא מייצגים את עם ישראל. רוב ככל היהודים בארץ ישראל ובעולם לא עולים להר הבית. בבקשה, תפעלו להרגעת הרוחות. כולנו מאמינים באל אחד, רוצים שלום בין העמים, אסור לתת לשוליים קיצוניים להוביל אותנו. חד משמעי, אין בזה שום צד יותר, זה איסור מוחלט שתקף לכולם, ובוודאי שאנחנו צריכים לצאת את חובת מחאה על כל אלה שמזלזלים במצווה הזאת, יהיו מי שיהיו, כמה גדולים שהם יהיו, כמה מפורסמים שהם יהיו. זה דבר שצריכים להוקיע את העניין הזה, ולאסור את הדבר הזה בצורה חד משמעית.